הגלאי הבולומטרי שלנו פועל. אני יוצא. איפה אתה מתחיל? בבית של אלנה. הגלאי של יואל לא הפסיק לצפצף שהייתי שם. תגיד לה שיש חשד לדליפת גז בבתים בצד שלה של הקיבוץ, וששלחו אותך לבדוק אצלה. אבל שתשמור את זה בשקט, אני לא רוצה פאניקה. ככה הייתי חייבת לתת לך להיכנס ולבדוק. יואל! אתה נראה טוב, בכלל רואים שהיית מושפז. היי, יואל. טוב, אני חייב לצאת. אתה לא הולך לשום מקום. אני לא מבין על מה אתה כועס. אם יש מישהו שצריך לכעוס, זה אנחנו. אני שלחתי לך את הדם מהנר הקדברי, ואתה שלחת לי תוצאות מזויפות. אין לי מושג על מה אתה מדבר. תפסיק להעמיד פנים. אתה ניצלת את העובדה שאתה אחראי על המעבדה המשוכללת, ואז באת לפה כדי לתפוס בעצמך את הקדברה. שרון הראה לי את כל ההוכחות. אה, כן? שרון הראה לך את כל ההוכחות? אז אולי הוא גם הראה לך איך הוא הפקיר אותי בשטח למות? סליחה? שרון הוא זה שהציל אותך. אוי, אמנון, אתה כל כך תמים. אתה מאמין לכל מילה שהבן שלך אומר לך, ואתה אפילו לא בודק אם זה נכון. אני לא צריך לבדוק, אני יודע מי הבן שלי. באמת? כך. יש כמה חוקים בסיסיים של הלווים שמי שעובר עליהם מנודה מהשושלת. והחוק הראשון הוא שלא מקובל בשום צורה להפקיר לוי אחר בשטח. אני מצטער, אני נלחצתי. פחדתי שמישהו יגנוב את הגלאי. רק אחר כך הלכתי להזיק עזרה. כולנו ראינו את הסרטון, שרון. אתה אפילו לא טרחת לבדוק אם אני בחיים. אני לא אתפלא אם אני אגלה שהנפילה שלי קרתה בכלל בגללך. נו, באמת, יואל. שרון אולי טעה בשיקול דעת, לא יותר מזה. את זה כבר המועצה תחליט. ואני בטוח שהם יערכו חקירה מאוד מקיפה. ואתה מתכוון לשלוח להם את זה? ברור. זה לא משהו שאפשר לעבור עליו בשתיקה? שרון, תעזוב את החדר. מה, אבל אני... שלא תעיז להתווכח איתי אפילו. אני מבטיח לך שאני לא ידעתי כלום על מה ששרון עשה. אבל אם אתה מתכוון לדווח על זה, גם אני אדווח שהעלמת ראיות וזייפת תוצאות מעבדה. שנינו יודעים שזו הפרה רצינית מאוד של חוקי הלוויים. לא כמו להשאיר פצוע בשטח. טכנית הוא דיווח על הפציעה וגם הזעיק עזרה, כך ש... יש לנו פה, לא רק שגנבתם את הגלאי שלי, גם שכפלתם אותו. זו חוצפה שאתה שומר לעצמך את כל הציוד הכי משוכלל ולא מחלק אותו עם הלוויים האחרים. אני לא חייב לחלק שום דבר. הגלאי הזה נבנה אחרי שנים של מחקר וניסויים שאני ערכתי לבד במעבדות שלי. אני לא מוכן שאתה תמצא קדברה עם משהו שגנבת ממנו. אני לא מוכן שתחפש קדברה בשטח שלי. אני רוצה שתעזוב את כנען מיד. אני באמת חושב שהוא ימות. באמת, אני חושב שזה רציני. זה לא נראה כזה רציני. אני לא זוכר שראיתי אותך לומד רפואה. אם הייתי קורא למישהו, לא הייתי יכול לקחת את הציוד. שרון, סדרי עדיפויות, להפקיר את החיים של דוד שלך, של אבי אחר, של אדם אחר. בשביל מה אנחנו עושים את כל זה? בשביל מה אנחנו לוויים? בשביל להציל חיים. אני כל כך מתבייש בך. אני מצטער. באמת, אני מצטער. זה לא עוזר. היינו כל כך קרובים, כל כך קרובים, אם לא הטעויות שלך. אז מה? מה דיברתם? סגרנו עסקה. הוא לא ידווח עליך למועצה, הוא עוזב את כנען. הוא שבר לנו את הגלאי. בסדר, לא נורא, אני אכין חדש. כמו שהכנתי את הקודם. עוד יש לי את התוכנה על המחשב. אתה לא יכול. התנאי של יואל בעסקה היה שאתה לא תהיה פעיל יותר בשושלת.